הקבינט הכלכלי מתכנס לעבודה חשובה, נעשו פעולות חשובות מאוד בהקצאת כספים וסיוע לאזרחי ישראל ולכלכלה. יש עוד הרבה מאוד מה לעשות. היעד הראשון הוא קודם כל לשמור על המסגרת הכלכלית הכללית, המקרו-כלכלית של מדינת ישראל, כדי שהמשק יתפקד ולא יקרוס. היעד השני הוא לאפשר לצה"ל ולזרועות הביטחון לנהל את המלחמה. זה עולה כסף, הרבה, ואנחנו מזרימים כל יום. היעד השלישי הוא לוודא שמשרתי המילואים שהתגייסו באופן חסר תקדים לא ייפגעו. היעד הרביעי הוא לוודא שאזרחים ועסקים שנפגעו כתוצאה מהמלחמה יפוצו בהתאם. היעד החמישי הוא להניע את המשק להמשיך לפעול ולצמוח, וזה על ידי עידוד צריכה ותעסוקה וגם סיוע לאזרחים. היעד השישי הוא שיקום יישובי העוטף, לא בסדר הזה, הוא היעד הראשון. שיקום יישובי העוטף, הקמנו את מלאלת תקומה, וגם טיפול במפונים בצפון ובדרום. יש עוד הרבה יעדים אחרים, אבל זה מסכם את עיקר ההתמקדות של הקבינט. שר האוצר, בבקשה. ראש הממשלה הציב מצוין את היעדים. היעד הכי מרכזי זה איך מתכללים בין היעדים האלה, איך מאזנים ביניהם, איך מקבלים את ההחלטות הנכונות, המהירות, במינימום בירוקרטיה, במינימום תהליכים, כדי שהדברים יקרו מהר. ראש הממשלה, תודה על שמצאת את הזמן בתוך עיסוקיך הביטחוניים, הרבה מנבוא לכאן לתת את רוח המפקד. תודה לכל השרים שבאמת עשו כאן דיון מצוין, העלו צרכים. תודה לטל וסקס, מנכ"ל החברה למתנסים, שיוצא עכשיו לחל"ת, נכנס עכשיו כפרויקטור של המשל"ט האזרחי. באמת תודה לכולם על ההתגייסות, על שילוב הידיים. תודה כמובן למנכ"ל ראש הממשלה, מנכ"ל משרד האוצר. אנחנו משלבים ידיים, עובדים, ובעזרת השם, וכאן ועלה נעבוד עוד הרבה יותר טוב. תודה.